אשרנו, אשרנו, טוב חלקנו, וזכינו את כלב לרבנו. אשרנו, אשרנו, טוב חלקנו, שזכינו את כלב לרבנו. אומנו מראש השנה, אומנו מראש השנה, ראש השנה. אשרנו, אשרנו, טוב חלקנו, וזכינו את כלב לרבנו. אשרנו, אשרנו, טוב חלקנו, שזכינו את כלב לרבנו. אומנו מראש השנה, אומנו מראש השנה, ראש השנה. אומנו מראש השנה, אומנו מראש השנה. אחד בא לרבנו, אמר לרבנו, תשמע, אני ראש שנה קשה לי לבוא אצלך, כי יש דוחק, הרבה אנשים, אין מקום לישון כמו צריך, בתפילה דוחפים אחד השני, גם אוכל, מי יודע מה. רבנו אמר לו, כן תאכל, לא תאכל, כן תישן, לא תישן, כן תתפלל, לא תתפלל, העיקר תהיה אצלי ראש השנה. רבי אמר, קיבלתי את ראש השנה, לא היום שם אבותיי, קיבלתי את זה מתנה בקיבוך. מתנה, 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 מתנה. שיזכה להיות באומן, יראה. איזה מתחר ראשון של תשובה. אנשים לא עושים את הציון. מתפללים, מתפללים, עושים עוד תשובה, עוד תשובה. עוד תיקון הכללי, עוד תהילים, עוד תלקוטי תפילות, עוד התבודדות. עוד הרי אנשים, בוכים, עוד צדקות, עוד בדיונות. בנו כותב, שעל ידי שכל אחד בא, מקשר דעתו ומחוש בראשו, שהוא מנת ראש לצדיק, שהוא ראש בני ישראל, בראש השנה, שהוא ראש של כל השנה, אז
זה מקבצים שלושה ראשים יד נעשה, וזה דברים עליונים מאוד. הרבי אמר, מי שבא אצל ראש השנה צריך לשמוח כל השנה. נכלו המתקים, קשו מעננים, ידעת השם הרוסכם. מי שבא אצל ראש השנה, אני מוציא אותו זכאי. רבינו אמר שהכסף עליו, של סיעה. מי שלא נוסע, לא שאלו כסף, אין לו רצון. לא קיבל ויזה מהרבי. לא קיבל הזמנה מהרבי. תחם עליי, רבי, תזמין אותי, מה הייתי? איך אני אעבור שנה שלמה בלי שאני לא שנה אצלך? סבא שמיה, איזה עורך דין, שהבן שלו גם נהיה עורך דין, ועבד אצלו במשרד. ואז הבן הצעיר בא בשמחה לאבא שלו, אומר לו, הדד, הדד, הצלחתי, הצלחתי, מה הצלחת? הצלחתי לסגור את התיק של פלוני. אז אבא שלו אומר לו, סגרת את התיק של פלוני? ואבא שלו הצטער מאוד מאוד. ונתתי לך את התיק הזה כי הכנסה קבועה לכל ימי החייך, אמר לו. ואתה סגרת? אני אמר לו, זה נקרא את העורך דין. טוב, זה העורך דין. אבל היה לנו, היה עורך דין ש... כל שנה סוגל לנו את התיקים טוב. בעזרת השם, בעזרת שמיה. כיוון שאנחנו ממש עוד שבוע זה ראש השנה, אז אנחנו רוצים לזכות להכין את עצמנו בהכנה שנוכל לזכות שלנו ראש שנה מוצלח מאוד, שבו נזכה כולנו את כל עם ישראל להיות זכאי במשפט, שתכלה שנה בכלילותיה ותחל בשלב ברכותיה. אז לכן אנחנו צריכים להכין את עצמנו בסייעתא דשמיא. רבנו כותב לכותב מהר"ן שראש השנה הוא תיקון האמונה. כי על ידי גודל הקיבוצים, שכל הקהילות קדושות מתקבצים יחד בראש השנה, בפרט כשמתקבצים אל צדיקי אמת, אז לזה נצלקטין, מתקבצין כל ליקוטי האמונה הקדושה. תתקנת האמונה בשלמות. וכל הזמן בשיעורים לומדים שהעיקר הוא האמונה. והתיקון של האדם ופונקציה ישירה כפי האמונה שלו. אז ראש השנה זה זמן שאדם יכול לזכות לתקן את האמונה שלו, שהיא העיקר בחיים של כל אחד, שהיא העיקר תכלית הבריאה, תכלית העולם הזה. וזו החשיבות כשזוכים לנסוע לאומן בראש השנה. כי שם יש את הקיבוץ הכי גדול בעולם. שם מתקבצים, הקיבוץ הכי גדול בעולם זה באומן בראש השנה. ככל שהקיבוץ יותר גדול, כל אחד
זוכה לתיקונים יותר גדולים. רבנו כותב שעל ידי שנושאים על ראש השנה לצדיקים אמיתיים, על ידי זה נמתקים כל הדינים. הרי בראש השנה זה יום הדין, וכל זמן שאדם חי הוא צריך לתמיד להמתיק דינים, שתמיד יהיה הכל רחמים, אבל בפרט בראש השנה. ראש השנה זה שורש כל הדינים, ואז צריכים להמתיק דינים, לכן צריכים לנסוע לצדיקים. ואיך שיש איזה דין, הכל נמתקין על ידי זה. ודבר כזה, שהתמתקו הדינים צריכים בראש השנה, על כן נושאין על ראש השנה דייקה, לצדיק. גם על ידי שבאים כמה נפשות ביחד לצדיק, האמת, על ראש השנה נכללים יחד באהבה רבה, אז זה בא שמחה גדולה בחדווה רבה. וזה רואים באומן, שמחה עצומה כזאת. וזה שמחה. מה שהעולם נושאים על ראש השנה לצדיקים, כי עיקר המתקת הדינים אינו אלא על ידי קדושת וטהרת המחשבה. ככל שאדם יש לו מוח יותר קדוש, ככה יש לו חיים יותר קדושים, יותר טובים ומתוקים. כי כל הצרות של האדם באים על ידי תינופת המחשבה שלו. לכן בראש השנה, שזה זמן שצריכים המתקת הדינים לכל השנה כולה, זה הראש של השנה, אז צריכים אז טהרת המחשבה, עד הקדושה וטהרת המחשבות, עד זה נמתקים הדינים. ואי אפשר לטהר ולקדש המחשבה אלא על ידי התקשרות לצדיקים. ראש השנה היא מכל הדינים של כל השנה. צריך לטהר את המחשבות כדי להמתיקם. שזה נושאים לצדיקים, כדי לזכות לקדושת המחשבה. בכותי מעלן שלוש מקומות רבנו מדבר נושא הצדיקים לראש השנה. שלושת המקומות מדבר על עניין של קדושת המחשבה. רבנו אמר שבראש השנה צריך להיות חכם גדול שישמור מחשבתו, שיחשוב רק מחשבות טובות. מה זה פירושו מחשבות טובות? מלבד המחשבות שאמרנו שאדם צריך שיהיה לו מחשבה קדושה בתורה, אלא יש גם עניין שאדם שיחשוב שהשם דברך יטיב עמנו, ייתן לנו שנה טובה, שנה מתוקה, שנת חיוכים. זה צריך לחשוב מחשבות טובות כל הראש שנה, שיהיה לנו שנה מצוינת. וצריכים להיות שמח בראש השנה. גם צריכים לבכות בראש השנה. אבל בחייה לא של עצבות. בחייה של געגועים לשם. שמה עליך נפשי. אז ודאי ש... כל אחד צריך לחשוב מחשבות טובות, שבעזרת השם יהיה לנו טוב. אסור לחשוב, אוי ובוי, איך יהיה, מה יהיה, לחשוב רק מחשבות טובות. וזה אחד הדברים החשובים כשנוסעים לאומן ראש השנה. זה מאוד קל שם לחשוב מחשבות טובות. למה? כי הרבי אמר, מי שבא אצל ראש השנה, צריך לשמוח כל השנה. יאכלו ממתקים, שתו מעדנים, כחדוות השם מעוזכם. מי שבא אצל ראש השנה, אני מוציא אותו זכאי. כבר בערב הראשון, בברכו, שאומרים, ברכו את השם, בערבית, כבר כל מי שבא אצלו לאומה, אני מוציא אותו זכאי. כל מי שבא אצלו. רבי הבטיח,
מרכש בוחו קיבל את ראש השנה, אז מאוד קל שמה שיהיה אדם מחשבות טובות. למה? כי בדרך כלל בן אדם למשל נמצא לא באומן, וקצת לא הלך לו בתפילה, לא הלך לו בתפילה, אז יכול היצר להכניס לו, שמע, אם בראש שנה לא הולך לך בתפילה, מי יודע איזה שנה יהיה לך. באומן לא אכפת לו, הלך לו, לא הלך לו, כבר הגיע לאומן, גמרנו. כן הלך לו, לא הלך לו בתפילה. אדם בראש שנה, נגיד, לא יצא להקום מוקדם. נניח, או שנרדם, או משהו, אז נכנס לו היצרה, שמע, נרדמת בראש שנה, מי יודע איזה שנה יהיה לך. זה מחשבות לא טובות. עכשיו, מי יודע איזה שנה יהיה לך, זה מחשבות לא טובות. כי צריך לחשוב כל הזמן, שנה מצוינת תהיה. כל הזמן ראשונה צריך לחשוב, יהיה שנה, משהו על הכיף כיף יהיה. שנה מתוקה, שנה של שמחה, של אמונה, של תשובה שלמה, של גאולה שלמה. כל הזמן לחשוב רק מחשבות כאלה טובות. אבל כשאדם לא נמצא באומן, יצרה יכול הרבה להחליש אותו. אילו פה לא הלך לך בתפילה, פה הוא פתאום נניע אדם קצת, דיבר, הוא כעס קצת סיפה, יצרה אומר, מה בראש שנה כעסת, הוא הוא עניק. והוא מה אני אגיד לו, אז נלך מפה. אני כבר מסודר, כבר בערך הוא הראשון של ערבית, כבר אנו רשומים וחתומים, וחיים טובים וארוכים, שלום. כאן הרבי הפתיע. הרבי אמר, קיבלתי את ראש שנה, לא ירו שם אבותיי, קיבלתי את זה מתן למקש בוכו. אחד בא לרבנו, אמר לרבנו, תשמע, אני ראש שנה קשה לי לבוא אצלך. כי יש דוחק, הרבה אנשים. אין מקום לישון כמו שצריך. בתפילה דוחפים אחד השני, גם אוכל, מי יודע מה. רבנו אמרנו, כן תאכל, לא תאכל, כן תישן, לא תישן, כן תתפלל, לא תתפלל, העיקר תהיה אצל ראש השנה. עכשיו, לכאורה, אם יש כזו הבטחה מרבנו, מה היינו כל אחד, מי שלא מכיר את אומן, מי שלא היה באומן בראש שנה, מה היה חושב הבן אדם? היה חושב, תראה, הרי הרבי הפתיע שיוציא אותנו זכאים, כנראה שבאומן הולכים רק על האש כל היום אוכלים, ויושנים, ומבלים, ומטיילים, כי גם יש להם את הבטחה של הרבי. מי שלא היה באומן, מה יכול לחשוב? יכול לחשוב שכנראה באים לאומן, ואתה תראה אנשים רק אוכלים, שותים, רוקדים, שמחים, ולא מתפללים, כי הרבי אמר, כן תתפלל, לא תתפלל. ככה בדרך יחשוב. על מי שהיה באומן, מי שיזכה להיות באומן, יראה איזה בית חרושת של תשובה. אנשים לא עושים את הציון, מתפללים ומתפללים, עושים עוד תשובה, עוד תשובה, עוד תיקון הכללי, עוד תהילים, עוד הלקוטי תפילות, עוד התבודדות. עוד הרי אנשים בוכים, עוד צדקות, עוד פדיונות. בראש השנה מתפללים, מתחילים את התפילה, במדינה שאנחנו מתפללים, בשש בבוקר גומים בארבע אחר הצהריים, שחרית. מה אתם אומרים? עושים חיים בראש שנה באומן? זה החיים שעושים. שיומיים מתפללים. חוץ מהערב ראש שנה, שזה חבל על הזמן, מי שלא ראה מה שהולך בציון של רבנו, הוא לא ראה דבר כזה, בחיים שלו לא ראה. חוויה רוחנית כזאת, הוא לא ראה, מי שלא שמע את הקדיש. לכן אני מציע לכולם שבערב ראש שנה, להתפלל במניין הגדול. אפילו סתם, מה זה ערבית? זה מנחה בערבית, זה קצר מאוד, זה לא ארוך. להתפלל במניין הגדול של האשכנזים. מנחה ערבית, להתפלל במניין הגדול של האשכנזים, ותראו, תטעמו טעם של קדושה שלא טעמתם בחיים שלכם. זה לא ארוך, אז אני יכול לעמוד איזה שעה אחת, אפילו לא עם מקום לשבת, אז יעמוד. מה יכול להיות? מנחה ערבית, להתפלל בקיבוץ הגדול. ותראו, תתאמו טעם, טעם שלא טעמתם בחיים שלכם. תבינו גם מטפחות, כי בדרך כלל מתפרצים בבחייה. כולם מתעוררים בבחייה, שומעים את הברכו, את הקדיש, את אלפים של אנשים, אנשים מתעוררים בבחייה, משהו. ככה הבחייה כזו של התרגשות, של קדושה עצומה. להביא מטפחות גם. אבל הכל בשמחה. זה לא בחייה של עצומת השם. יש קדושה כזאת. אז לכן, כל אלה שאומרים, קשה להם לנסוע ראש שנה, נשים אומרות לי, אני לא יכולה, יהיה קשה לי שאני אשאר לבד ראש שנה, אני אומר להן, כדאי שחמישה ימים בשנה יהיה לך קצת קשה, אבל שנה קלה מאוד.
משה, שאת חושבת שבראש שנה יהיה לך קל, ומי יודע איזה משפט תעברו, באיזה שנה תעברו. מי יודע כמה קשה יהיה במשך השנה. כי אם לא עוברים משפט כמו צריך, מי יודע? כי בראש שנה קובעים מה שיהיה עם הבן אדם. כל מה שיהיה עם הבן אדם, קובעים בראש השנה. אז כדאי שחמישה ימים, שיהיה קשה, אבל שנה תהיה כולה קלה. מה כדאי? חמישה ימים לסבול או שנה שלמה לסבול? ומי שאומר לא, גם בארץ ישראל, בסדר, אם יש לך מבטחה שאתם צדיקים גמורים, ובארץ ישראל גם כן תסתדרו, בבקשה, משהו בעיה. וגם כן, גם אלה, אם יהיו באומה, אני אזכור הרבה יותר טוב, תמיד יותר טוב. גם אלה שאפילו הם צדיקים גדולים, אם יסעו לאומה, יהיה להם עוד יותר טוב. שם יהיה להם את הכוח של הצדיק. כל שכן, מי שלא צדיק גמור, אז ודאי וודאי, שיקען על אסבות וירוץ לאומן. וחכה. בראש השנה, צריכים להכריח את עצמו, להתפלל בכוח גדול ביותר. אותו רבי שאומר לך, כן תתפלל, לא תתפלל, אותו רבי אומר לך, בלקוטי מהר"ן, שבראש השנה צריך להכריח את עצמו, להתפלל בכוח גדול ביותר. ולקשר תפילתו לצדיק האמת, שהוא בעל כוח גדול, שיכול להתפלל תפילה מבחינת דין, כמו שצריכים להתפלל בראש השנה, ועל זה שמתפללים ככה, בפרט בקיבוץ הקדוש באומן, זוכים להוציא מעשית רע הרע, כל ההיות שבלעה, מקדושת ישראל, להוציא ממנה את כל התפילות שהיא בלעה, מעם ישראל כל השנה, להוציא ממנה את כל הרחמנות, והדעת שבלעה סתרה הרע, הכל מוציא ממנה. הכל מוכרחת. הסתרה הרע מוכרחה להקיא, מקיאה את כל מה שהיא בלעה כל השנה. הסתרה הרע כל שנה בולעת תפילות של אנשים, וקדושות, ומצוות, בולעת. לא עולה לשמיים, שי, בולעת אותה מסתרה הרע. אבל זוכים לבוא לצדיק, ומתאמצים בתפילה בראש השנה. אז הסתרה הרע, הכל מוכרחת להקיא, ולהוציא מקיבה, על ידי התפילה שבעל כוח הנד, שזה הצדיק שלנו, עם ישראל כולו, ועד לזה זוכים שיתרבה כבודו, ועד לזה אפילו מקיעה את עצם היותה. יכולים, בראש השנה, אם יהיו הרבה אנשים באומן, יכולים לזכות לגאולה שלו בבת אחת. יכולים שהסתרה תוציא את עצם היותה, תמות. הסתרה בגלל גאולה שלמה. היא מקיעה את כל מה שהיא בראה, וצריכה להקיע עד שתוציא את עצם היותה. שתמות, הסתרה הרע. כי כמה שעושים יותר ראש השנה לאומן, ככה מקרבים את הגאולה, וכל אחד יש לו חלק בגאולה. ועד איזה זוכין, שיתרבה כבודו, יתברך, על ידי גרים שמתגיירים, ועד איזה זוכין, לנבואה, ולאמונה הקדושה, אז זוכים שיתרבה כבודו, זוכים שיחזרו בתשובה הרבה אנשים, זוכים שיתגיירו גרים, זוכים לנבואה, לאמונה, מתבטלים אמונות כוזביות, כל האמונות הכוזביות, הכל מתבטל, וזוכים לחידוש העולם של העתיד, שבהינת ביטול הטבע, ממש זוכים כזו, חידוש העולם שהתבטל הטבע לגמרי, שנהג העולם בבחינת ארץ ישראל, על די השגחה ונפלאות לבד, על די זה זוכים לכל השיר, והניגון שיתאר לעתיד, שהוא עיקר תענוג עולם הבא. כן. אבנו כותב שעל ידי שכל אחד בא עם מוחו ודעתו ומקשר דעתו ומוחו שבראשו שהוא מנת ראש להצדיק שהוא ראש בני ישראל בראש השנה שהוא ראש של כל השנה אז זה מתקבצים שלושה ראשים שזה ראש השנה ראש בני ישראל זה הצדיק והראש של כל בן אדם, והבן אדם שבא, מתקשרים שלושה ראשים, יד נעשה מזה דברים עליונים מאוד. כל מה שהצדיק מצווה לעשות, צריך לקיים. רק כשמצווה הצדיק שלא לבוא אצלו על ראש שנה,
אליו, אז את זה לא צריכים לקיים. זה גם דיבור מרבנו. צדיק, מה שיגיד לך, אתה חייב לקיים. לא תסור מכל מה שאומרו לך, ימין ושמאל. אפילו הוא אומר לך על ימין שהוא שמאל, על שמאל שהוא ימין. אבל כשהצדיק יגיד לך, אל תבוא אצלי ראש השנה, אל תשמע לו. רב נתן מברסלב, פגש את רב אהרון, רב אהרון מברסלב, זה היה אחד מהתלמידים החשובים ביותר של רבנו, שרבנו אמר, צריכים לתת תודה לסוסים שהביאו אותו. שרבנו אמר שהוא השתמש בזכות אבות בשביל שהביא את רב אהרון להיות הפוסק של העיר ברסלב. הוא היה הפוסק, הוא היה הרב שהוא היה עומד כל ההלכות, קראו לו רב אהרון. רבנו אמר, השתמשתי בזכות אבות להביא אותו להיות פוסק בעיר ברסלב. צריכים לתת תודה לסוסים שהביאו אותו. ורבנו אמר עליו, על ההתבודדות שלו, שהוא כמו כהן גדול, שהוא נמצא לפני ולפני ומרצה את השם, דיבר עליו הרבה שבחים. אז רב אהרון הזה, בשנה האחרונה של רבנו, לפני שנפטר רבנו, ראש שנה האחרונה, אז הוא הגיע לאומן, רב אהרון, בשביל להיות בראש שנה, אצל רבנו באומן, בא מהעיר ברסלב, לעיר אומן, קיבל מכתב מהעיר ברסלב, שאנשי העיר ברסלב אומרים לו, איך אתה רב של העיר, ושאלת את כל העיר, בלי רב, בראש השנה, איך? בבקשה ממך, תחזור, בוכים לו. אז בא לרבנו, יראה לו את המכתב. אז רבנו אמר, הם צודקים? זאת אומרת, טוב, אני אשא. הוא אומר, אתה יודע, יהיה לי צער גדול מאוד אם תשא. הוא אומר, טוב, אז אני אשאר. רבנו אמר, אמר לו, אבל יש לך מכתב, הם צודקים. אז אני אשא. הוא אומר, אתה לא יודע איזה צער יהיה לי אם אתה תשא. כי רבנו רצה שהוא יחליט בעצמו. הוא לא רצה לקחת לו את הבחירה. ולא רצה לקחת לו את הבחירה. בסוף רב אהרון החליט שהוא יישא. רב נתן מברסלב, כשהיה בדרך לאומן, הוא רואה את רב אהרון חוזר באומן. הוא לא אתה חוזר. הוא אומר, תראה, קיבלתי מכתב, שאלתי את רבנו, אמר שהם צודקים. רב נתן אמר לו, אם רבנו ייקח מבוטות, ויקה אותי, אני לא אזוז מאומן בראש שנה. מבוטות ייקח, ויקה אותי. אני לא אזוז מאומן. רב נתן ידע מה זה רבנו. כן, רבנו העיד על רב נתן שהוא היחידי שיודע מה זה ברסלב. מכל התלמידים הגדולים שלו שהיו עובדי השם נוראים, רבנו העיד עליו, הוא וקצת רב נפתלי. רבנו העיד עליו. כן, באמת, הכל נמשך דרך רב נתן, כי הוא זכה להבין את רבנו. הוא זכה באמת להתבטא לרבנו באמת. אז זו תשובה לכל אלה ששואלים אותי, ושואלים אחרים, שאיזה רב פלוני אומר לא לנסוע לאומן. או רב פלוני אמר לא צריכים לצאת מארץ ישראל. או רב פלוני אמר לא לנסוע לאומן. אם רבנו יגיד לך אתה בוא לאומן, אתה צריך לא לשמוע על רבנו. רבנו, שאין יותר גדול ממנו בעולם. אם רבנו יגיד לך שלא. אתה אומר רב פלוני, למה רב פלוני יותר גדול מרבנו? רבנו ציבה לבוא לאומן. אז מה אתה הולך לשאול עוד רבנים? אם הרבה הוא יותר גדול מרבנו, טוב, לך תשאל אותו. וכל אלה שאומרים לא יצאת מהישראל, הכל שקר וכזב. ההלכה בשולחן ערוך שמותר לצאת בשביל קברי צדיקים, שלנו את רבנים גדולים של הדור שלנו, שהם פוסקים של הדור שלנו, כולם אמרו ש... כן, מצווה לנסוע. הרב מזוז הוציא מכתב, מצווה לנסוע. הרב בעדני, שהוא אחד מגדולי מועצת חכמי התורה, הוא נסע בעצמו לאומן. מה זה הדבר הזה? כמה אני פשוט רוצה להאריך. גדולי הצדיקים אמרו לנו שמותר לנסוע לאומן. אז מה, כולנו, כל אלה שנוסעים לאומן, כולם פושעים, חוטאים, שאלם שולחן ערוך? כולם לא זזים על שולחן ערוך. אם נוסעים לאומן, כי מותר לנסוע לאומן על פי הלכה. וגם כל מיני כאלה, חסידי ברסלב אומרים, לא, לא צריכים מארץ לנסוע לאומן. הכל המצאות שלהם. כי גדולי ברסלב, רבי אברהם בנו של רב נחמן, שהוא ממשיך של דת רבנו, דרכו השתלשל כל דת רבנו, הוא בעצמו נסע מארץ ישראל, מירושלים לאומן כל שנה. שהדרך כל צד היה לוקח לו אולי חודש. למה כמו היום שלוקח 7-8 שעות אתה מגיע לאומן? כל צד היה לוקח לו חודש דרך. והיה נוסע כל שנה מראש שנה מירושלים לאומן, ועוד בשנה האחרונה שהוא נסע הוא נתקע שם, בסוף נפטר שם וקבור שם באומן, והוא היה נוסע מארץ ישראל. והוא דרכו נעבר כל יש רבנו. מי יכול לבוא יגיד עכשיו שדעת רבנו לא נסוע לאומן? מה מישהו יותר גדול מרבי אברהם בנו של רב נחמן? שאדם צריך לקשור את המוח שלו עם חבל לפני שלומד את הספר שהוא כתב.
הוא כתב ספר, קוראים לו ביאור הליקוטים. אדם צריך לקשור את הראש שלו עם חבל שלא יתפוצץ לו, ברוב העומק שיש בספר הזה. רבי אברהם לא שמרה מה שהוא היה, הוא ממשיך דעת רבנו, בוודאות דרכו עבר כהן של רבנו, והוא בעצמו נסע לאומן. ואני אישית דיברתי עם רב יצחק בנדר, אני אישית דיברתי איתו באוזניים האלו, אתם רואים את האוזניים, תסתכלו עליהם. בפה הזה עידו דיברתי באוזניים האלה, שמעתי שצריכים לנסוע ראש שנה לאומן, אני אישית. ועוד יותר מזה שאלתי אותו, אני אישית שאלתי אותו, כבוד הרב, אם יש אפשרות שאני יכול להיות בערב ראש שנה בציון של רבנו, ויהיה לי מטוס פרטי שאני אספיק להגיע לראש שנה לירושלים, אני יכול לעשות דבר כזה? לא. ראש שנה צריכים להיות באומן, וזה סוד למה צריכים להיות באומן, אפילו שלא הולכים לציון, כי בראש שנה אין שום עניין ללכת לציון של רבנו. בראש שנה לא הולכים לציון של רבנו, רק הערב ראש שנה הולכים. אז אמרתי לו, בשביל מה, אם רק הערב ראש שנה הולכים לציון של רבנו, אז ראש שנה אני אעזור לירושלים. ככה שאלתי אותו, אמר לא, העניין הזה של להיות ראש שנה באומן זה סוד שרק משיח יגלה אותו. אני באוזניים האלה, בפה הזה דיברתי עם הרב יצחק בנדר עליו השלום, שצריכים לנסוע ראש שנה לאומן מירושלים. אני אישית, הנכד שלו, הנכדים שלו נוסעים לירושלים. לכן כל מי שיגיד לכם, זה הכל, לא יודע מאיפה מצוצו את הדברים האלה. זה לא שייך. צריכים לנסוע לאומן, ובעזרת השם, כל עם ישראל יסעו לאומן, יש שיחה, שיבוא משיח צדקנו יסע גם הוא לאומן, אם יחד כל עם ישראל, ישירו רק 10 כהנים בבית המקדש. חוץ מעשרה כהנים, כל הגברים יסעו לאומן ראש שנה, כי יהיה 40 שנות ימות המשיח. כאלה שמושבים שיבוא משיח, ישר יגמר הכל. 40 שנה יהיה ימות המשיח, ו40 שנה של ימות המשיח יסעו לאומן. זה שיחה. כולם יסעו לאומן. לכן כל מי שזה יבוא, אולי יבוא משיח, אז מה יבוא משיח? נסע יעד איתו. יהיה סוד שהיום יבוא משיח, הוא יסע גם כן לאומן. מה זה שמשיח הוא יחסית ברסלב? רבנו אמר את זה בפירוש. שמשיח יחסית ברסלב. רבנו אמר שמשיח לא יחדש שום דבר על מה שאמרתי. שום דבר. רק משיח ישמעו לי לא שומעים. לכן שאף אחד לא יבלבל אתכם. כל אחד יהיה גיבור, עדיין אפשר לרשם, עדיין. צריכים היום להיות זריז. רבנו אמר שהכסף עליו, שהנסיעה, וכל אחד שידע שכדאי לעשות כל מאמץ שיגיע לרבי, שלא יהיה טיפש. זה הכל קטנות מוחין. זה מפחד לנסוע לאומן. כל קטנות מוחין. אנשים עובדים. עכשיו סיפרו לי איזה עורך דין שנסע איתנו כמה שנים. עורך דין. מלינו, השנה הוא לא יכול לנסוע, אין לו כסף. פוצצתי מצחוק, אין לו רצון. מי שלא נוסע, לא שאין לו כסף, אין לו רצון. לא קיבל ויזה מהרבי. לא קיבל הזמנה מהרבי. לא שהוא לא נוסע, אין לו כסף. אם היה לו מקבל ויזה מהרבי, היה נוסע. אני צריך להתחנן. כמה תלמידים שלי, כל שנה ושנה, אני שומע מהם. ועכשיו, השבוע שמעתי מכמה. שהתפללו 6 שעות לנסוע לאומן, עושים 6 שעות התבודדות, אתה מקבל כרטיס. כמה? כולם עשו וכולם נסעו. אני גם עכשיו, לגישו אליהם, אמרו לי, עשיתי 6 שעות, קיבלתי כרטיס. כמה? למה? כי 6 שעות כספו. כי העיקר זה הרצון. אדם לא נוסע כי חסר לו רצון. לא שהוא לא נוסע בגלל שהוא אין לו כסף, אין לו רצון. אין לו רצון, אין לו גם ויזה מהרבי, לא קיבל הזמנה מהרבי. שילך מתחנן, מהרבי, תזמין אותי גם אני. אין לי רצון. תחם עליי, רבי, תזמין אותי, מה הייתי? איך אני אעבור שנה שלמה בלי שאני ראש שנה אצלך? העיקר זה הראש, הראש יהיה בריא. הכל הולך להתחלה, שהתחלה תהיה טובה, אז הכל הולך טוב. ההתחלה של כל השנה זה הראש השנה. זה הראש השנה. אחרי כל אחד לא יתבלבל. צריכים לנסוע לאומה לציון של רבנו, בלי בלבולים, וערב ראש שנה צריכים להיות על הציון. עכשיו נתחיל להסביר. יש הרבה מה לדבר על ראש שנה, אבל לפחות אני רוצה להסביר את הדרך, איך שאפשר, את המקסימום של ניצול, ממש לעשות שיהיה הכי טוב בעולם. כן. אמנם הכל הולך אחרי התחלה, אבל גם הכל הולך אחרי הסוף. זאת אומרת, אם אדם אפילו כל השנה הייתה על הפנים, מה שאומרים העולם. לא הלך. חטא, אהבה, פשע, עשה עוונות חמורים, קיצר, קלקל הרבה. עכשיו אם יגיע לראש שנה עם כזה תיקים, בוא אני. אמנם הרבי הפתיע, והרבי ודאי יוציא אותך זכאי, אם תיסע לאומן. אבל גם אתה יכול לעזור לעצמך, וכמובן לצדיק, נמוז לאלוקים, לצדיק, שיהיה לך הרבה יותר טוב. איך? מהיום, נשאר לך פחות משבוע לראש השנה, תתחיל לעשות שעה התבודדות כל יום, כל אחד. כל השנה צריכים לעשות תשובה.
לא רק מגיע, אלו צריכים לעשות תשובה, או לעשות ימי תשובה. כל השאר צריך לעשות תשובה. אבל עכשיו, מי שעד היום עוד נרדם, מחלם, שיתחזק עכשיו. נתחיל לעשות שעה התבודדות כל יום. שפשוט, אין איש, אין אישה, אין בחור, אין בחורה. להיות לבד באיזה מקום, לבד, לבד, לבד עם הקדוש ברוך הוא. לבד עם השם ברך, לבד. לדבר אליו, לבקש ממנו ריבונו של עולם, תתחילו לדוודות. כמה שתעשו תשובה בפרטי פרטיות, ככה יועיל לכם הרבה יותר. אפילו מי שנוסע לאומן, ויש לו תפתח של הרבי, אבל הוא יכול לשפר את המצב שלו הרבה יותר. שיגיע עם הרבה יותר תשובה, פחות תיקים. קחו עם אחרי דברים שמול השם. לעמוד בני השם, לדוודות. בטח, בטח, הבן אדם שכח כל מה שעשה כל השנה. בטח. אז אני נותן לכם איזה דרך לזכור. לזכור איך לעשות תשובה. תתחילו עם המוח, המחשבה. ודורבן שלם, במשך השנה אלה מחשבות רעות, כל מיני מחשבות כאלה, וכאלה, כל אחד יודע מה שיודע, קצת לזכור בערך. אני מבקש ממך סליחה, בדק, כמו מה שמתוודים, תחזים מתקשר לרבנו, כי אם לא, מי יעלה לך את הבידוי? בלי שאדם מתקשר לרבי, מי יעלה לך את הבידוי? תמיד תזכרו, כשמתוודים, תחזים מתוודות לפני רבנו. תמיד תזכרו את זה. אם לא, מי יעלה לך את הבידוי? מי יעלה לך את הבידוי? פעד שמצאים באומן, אז שם צריכים לדוודות לפני רבנו כפשוטו. באומן. כפשוטו. אז צריכים גם מי שיש לו אמונה, אז מתוודא לפני רבנו בכל מקום. אבל מי שחסר לו אמונה, שקשה את עצמו עם הצדיק, מתוודא. פחות שקשה את עצמו עם הצדיק, מתוודא. מתוודא. בראש של עולם, אני חטאתי לפניך במחשבה, כך וכך מחשבות. כן. אחר כך תראה, מהמוח תראה לעיניים. בעיניים, הוא בוא על העיניים שלך, מה עשו במשך השנה הזאת. תתחיל לדוודות, כמה חטאת, כמה עבדת לא תחמוד את שטריך, לא תנאף, עיקר אני עובד בעיניים, על הפגמים, ולא תחמוד, כל מיני שורו וחמורו, ובכוניתו וכו'. מה שעברת, שנאה, קנאה, תחרות, הכל בעיניים, כל התאבות בעיניים, ותאבה לעיניים. רק תרד לאוזניים, מה שמעת, שמעת חדשות, שמעת רדיו, ובואליק, כל החדשות שמעת, תקבל על זה, תעשה תשובה. אז שמעת, תעשו לשמוע. לשמוע, חדשות שומעים קלטת, זה החדשות. אתה רוצה לשמוע עוד חדשות, תשמע עוד קלטת, עוד דיסק. זה חדשות. חדשות, זה חדשות, זה באמת חדשות, זה מחדש לבן אדם. כל שכן אם אדם שמע דברים אחרים. יאללה, עשה תשובה על האוזניים, שמע לשון הרע וכו'. רק ירד לאף, האף. זה האמונה, האב זה העירת שמיים, האב זה נצאת מהכעס, ארון הפו, מה שכעסת, וכו'. הלך לרדת לפה, הוא בא לפה. מה דיברת? כמה לשון הרע, כמה כעס, כמה חנופה, כמה שקרים. בוא. תתוודא, תתן תתוודות. הלב, תערת הלב, אחר כך הברית וכו'. תחזק, תעשה תשובה. זה סדר הגוף, אחר כך סדר היום. איך נרדמת בלילות, איך עמדת קריאת שמע, איך נשנת בדביקות, איך התעוררת, איך נטלת ידיים, איך בירכת, איך התפללת, בסדר, איך אכלת, איך בירכת, תתחיל להזכיר עצמך. כמו לפני כן, המידות, מידת האמונה, מידת השמחה, איפה זה מידת העצבות, מידת הכעס, איפה זה מידת הסבלנות, ואז זה הדרך, מידות, לעשות תשובה על המידות. לפי המידות, אתה זוכר. אתה זוכר לעשות תשובה על המידות. אגב, לעשות תשובה, מי שתלמיד חכם, יכול לקחת רק את הסימנים של השולחן ערוך, וכל סימן מזכיר לו מה כתוב בסימן הזה, והוא עושה תשובה. כמה יותר תשובה תעשו, כמה יותר תשובה. דוודות וגש סליחה, דוודות וגש סליחה, תחרט. אז כמה שתגיע עם יותר תשובה, אז המצב יותר טוב. תגיע עכשיו שבוע שלם של תשובה, כי תשובה, זה התשובה שעושים שעה התבודדות. זה התשובה. זה שאומרים סליחות, זה לא מה נעשה, זה מנהג ישראל, אבל זה נקרא תשובה. צריכים לעשות תשובה על הסליחות האלה. זה תשובה. זה כמו בילוי כזה, באים שרים והולכים. זה בילוי כזה, זה תשובה. מבקשים סליחה מהשם, אז תחלטים על העבונות. צריכים לעשות תשובה על הסליחות, אבל מה נעשה זה? אם היינו סלוחים על הסליחות, בואו אלינה. אם היינו סוחים על השליחות האלה, זה שעה התבודדות, זה התשובה, זה השליחות האמיתיות, שעומדים, מדברים בשם, עושים תשובה, זה השליחות, מה זה שליחות? זה נהיה מקלה, צריכים רק לתת בי תסמולת, זה שליחות, נהיה מקלה. שירים ורקודים צריכים, רק לרקוד נשאר.
זה טוב, נו, מנהג ישראל, שעשו, בסדר, נו, מה? לא מצלזלים שום דבר, אבל לחשוב שזה הסליחות, זה מה שזה, לא כסליחה מהשם. סליחות, הם באים ובוכים ומתפללים, בקשה סליחה, ומתוודים בפרטי פרטיות. אדם יכול לעשות את זה, אדם ככה רץ, אומר, בסדר, גם טוב, וכל מה שעושים זה טוב. גם הסליחות האלה זה טוב. לא אמרנו שזה לא טוב, זה טוב, רק מה? בין זה לבין לחשוב שזה התשובה שלנו, צריכים לעשות תשובה גדולה מאוד על הסליחות האלה. כמה אנחנו רחוקים מסליחות כמו שצריך. בכל אופן, מנהג ישראל עושים, טוב, כל מה שעושים זה טוב. תן חיוך, גם טוב. אבל מה? אני אעשה תשובה. עכשיו, בסייעת השמיא, בעזרת השם ברך, השם נתן לי כזה, בסייעת השמיא, ביישוב דעת, דרך, שכל אחד ששומע אותי, גם אם הוא לא נוסע לאומן, איפה שהוא נמצא, יכול על ידי ההצעה הזאת לזכות לשנה נפלאה מאוד. והכל על פי הגמרא, על פי הרמב״ם, על פי השולחן ערוך. הכל. כי אדם אפילו מחטא כל השנה, כל השנה חטא. ועבר מה שעבר. בשעה האחרונה של השנה, השעה האחרונה של השנה הוא חוזר בתשובה, הוא נחשב צדיק גמור. הוא נכנס לראש השנה כצדיק גמור. כי הגמרא בקידושין, וגם נפסק בשולחן ערוך באבן העזר, שאדם שרק מהרהר בתשובה, נהיה צדיק גמור. רק מהרהר בתשובה. וככה הרמב״ם כותב, שאפילו אדם חטא, כל ימיו ושב באחרונה, אין מזכירים לו עוונות ראשונים. על פי הגמרא, על פי השולחן ערוך. לכן, תמיד גם את האנשים ששמעו אותי כל השנים, לימדתי אותן, שהשתדלו, להיות חכמות, שיום ראש השנה, שזה יום אחר ראש השנה, נשתדל להיות פנויות, כמה שיותר. לכן שמראש יקנו את מה שצריכים לקנות, ומראש יקלפו, ומראש ישימו בסירים, שישאר רק לשים על הגז. ממש, הכל לעשות שלושה, ארבעה ימים לפני כן, היום ברוך השם יש לנו פריזרים, פריג'ידרים, הכל יש לנו. בקלות אדם יכול להכין את הכל. שישאר לא רק לקחת את הסיר, לשים אותו על הגז. וזהו, נשים פלטה, לנקות הכל לפני כן, הכל. כמה שיותר, ששאב ראש שנה, שזה יום אחר ראש השנה, להיות פנויים. כל שכן גברים, למה? כי הכל הולך אחרי חיתום. אדם חותם את השנה בתשובה, זכה. חתם אותה בתשובה. ואז הוא נכנס לראש שנה, מתוך תשובה. ואז הוא נחשב כצדיק גמור, עלי שלושה ספרים נפתחים בראש שנה. צדיקים גמורים, נכתבים, נחתמים לאלתר לחיים. רשעים גמורים, נכתבים נחתמים לאלתר למיטה, ובינונים עומדים ותלויים עד יום הכיפורים, אם שבו נכתבו אותם ואם לאו. כך כתוב בגמרא קדושה. אז כל אחד יכול להיות צדיק גמור, כל אדם בעולם שישמע אותי בעצה הזאת, שיום האחרון של השנה, אין איש, אין אישה, אין בהול, בהול, כל אחד. היום האחרון של השנה לפנות, לפנות את היום. לפנות את היום, כמה שיותר. גם גברים, אז צריכים ללכת למקווה, תלך למקווה בצהריים, תקצות ספוריים יום לפני כן, תצטפל יום לפני כן, תהיה חכם, שערב ראש השנה, יהיה כמה שמנוצל לתפילות והתבודדויות ותשובות, ולתינת צדקות וכבילי צדיקים, כל אחד לפי איפה שנמצא. גם מי שנמצא באומן, מי שכאלה נמצא באומן, לא מנצלים את המקום מספיק טוב. נמצא ליד הגן העדן, נמצא ליד האוצר הגדול, ממש לאגור לעצמו ישועות עצומות, והוא מבזבז את הזמן. נכון שהרב יבטיח לך, והרב ייתן לך. נכון, אבל אתה יכול לקבל הרבה יותר, אלפים יותר. אם תשתדש, יש לך 24 שעות, זה נקרא ערב ראשונה, כן? 24 שעות. מה יותר נצל אותו? בתפילות, בתשובות, בצדקות, עוד תיקון כללי, ועוד נקוטי תפילות, עוד התבודדויות, עוד וידויים, עוד תשובות. כמה שיותר נצל את היום הזה, כמה שיותר, גם גברים ואנשים. אבל מה? זה מה שעכשיו אני הולך להגיד לכם, זה חייב כל אחד לעשות. בשביל שהוא באמת יסתדר לעצמו, שנה הכי מתוקה בעולם. איך? השעה האחרונה של השנה, שיהיה פנוי לעשות תשובה. שאדם ייכנס מתשובה, מהשעה של תשובה, ייכנס לראש השנה. הוא עושה שעה של תשובה, ונכנס לתוך ראש השנה למנחה ולערבית, מתוך תשובה. ואז ודאי זה כבר, מה שנקרא חותמת, חותמת. השעה האחרונה של השנה, למשל, ראש השנה נכנס, סתם את הדוגמה, שעה שש בערב, מחמש עד שש, שש למשל מנחה, ומיד אחר כך יש ערבית, שלוש השנה, נניח, סתם את הדוגמה, שזה שעה שש, מחמש עד שש, לפנות גם גברים, גם נשים. תמיד אני אומר,
לכולם שאומרים, לא, אבל מה, איך נדליק נרות? למה בהורף מכניסים את השבת בשעה 4 וכולם מספיקים? למה? כי אין ברירה, יודעים שצריכים להכניס בארבע, אז מספיקים. למה בהקיץ בשבע וחצי, שמונה, בקושי מספיקים? כי נמרחים, כי אדם הוא מרוח. היצר המורח אותו בקיצור, הוא לא אהלו את החיים. פעם זוג ביקשתי מהם שתערכו אצלי, כן? אמר לי, בתנאי שבשעה 12 בצהריים יהיה פלטה מוכן, הכל מוכן לשבת. אמרתי, לא, למה? איזה שולחן ערוך יש לך? יש לך איזה שולחן ערוך? הוא אומר, לא, מה יש? למה מלכה צריכה לבוא ולהגיד לך, כי בחוץ? לא, אנחנו כבר ב-12 בצהריים מוכן הכל, אומרים לה, בואי קלה, בואי קלה. הכל מוכן בשבילך. לא שתדפוק, תגיד, לא, חכה, עוד לא גמרנו לעשות שפונג'ה, עוד לא גמרנו לעשות כלים, לא. אנחנו מכינים את עצמנו. באמת, אמרתי שהוא צודק. אם היה בשולחן כזה שב-12 בצהריים היה צריך לגנור שבת, לא היית מדליק, אתה מדליק. פחות ערב ראש שנה, אני אומר לכל האנשים, כל הגברים, תחליטו שב-4 הצהריים נכנס השבת והחג. תחליטו. כמו בעורף. כמו שבעורף אתם מספיקים, תספיקו. אין, ב-4 מדליקים נרות. אני לא אומר לכם ב-12 כמו שהיהודי הזה אמר לי, ב-4. היהודי הזה קוראים לו רב אלה גולמייזה, שם שמר בהיום. אז הוא ממש יהודי מיוחד כזה. אז מה היינו אצלו עם שבת? ב-12 הכל מוכן, הלכו לנוח ואשתו, הלכו לישון, הם לקום רעננים לשבת, כל השבת הערנים, כל הלילה מרביצים תהילים, מתפללים, וכבר נחו ביום שישי. באמת, הכל חכב עינה בראשו. יכול לנצל את החיים טוב טוב. אבל לפחות ערב ראש שנה, כולם החליטו, ראש שנה שבת נכנס ב-4. מה יש? למה בחורף אתה מספיק? תהליט גם עכשיו. ואז ב-4 נרות הכל מוכנים, אולם לא מדליקים אותם, כי אי אפשר להדליק הרבה זמן מוקדם, לפני פלג המלחה. בסדר, אבל הכל מוכן, ועכשיו האישה פנויה, והבעל פנוי, וכל אחד פנוי, לתפוס את הפינה שלו, לעשות שעה התבודדות. שעה האחרונה של השנה, לעשות אותה בתפילה. מה, איך? שני דברים. דבר ראשון זה תשובה בכלליות, כבר בשעה הזאת אי אפשר לעשות תשובה בפרטי פרטיות. בכלליות על כל השנה כולה. כמו שלא כל השנה לא זכיתי לשמוע על התורה כמו שצריך, לא זכיתי לשמוע על הצדיקים כמו שצריך, עברתי על התורה מה שעברתי, וככה בכלליות. אני מבקש ממך סליחה על כל מה שחטאתי לפניך, אני מבקש ממך סליחה, תמחה לי, תסלח לי, וכולי, בכלליות. לעשות את זה חצי שעה של תשובה, וחצי שעה שכיסופים לשנה הבאה. מה זאת אומרת? למה שואלה, מה דרבה? תחם עליי, תכתוב אותי בשנה הזאת בספר של שעה התבודדות כל יום, בספר של שמירת עיניים, בספר של לימוד תורה כמו צריך, בספר של קדושה, בספר של מחנה שמה קדושה, בספר של שמחה אמיתית. וכאן לבקש משהו מהספרים. כי כשאדם אומר, זוכרנו לחיים, כותבינו בספר לחיים, איזה חיים אתה רוצה? חיים של גלידות? אז ישימו אותך אחר כך בגיהנום של קרע ויעשו לך גלידה. או חיים של סטייקים? יכניסו לך אחר כך באיזה גיהנום של אש ויעשו לך סטייק גם כן. מה זה כותבים לחיים? חיים זה חיים של תורה, בתפילה, בתשובה, במעשים טובים, בדבקות בשם, באמונה שלמה, ויראת השם תורה, יראת הרוממות, ושמחה אמיתית, וקדושת המחשבה, ושיא הסבלנות, ושיא האמונה, ולימוד תורה, בדבקות, ולדעת את כל התורה כולה, ולקיים את כל התורה כולה, לפחות שעה התבודדות כל יום, לפחות, וכמעט חצות, ועבודת השם, וכולי. מה איזה חיים טובים? איזה חיים טובים? אני קודם אומר חיים טובים, כמו משה רבנו, כמו רבי שמעון בר-יוחאי, כמו אריזל, כמו... איזה חיים טובים? חיים טובים, כמו שהצדיקים חיו. איזה חיים טובים? כמו אלה שאוכלים סטייקים? אוכלים גלידות? זה בשבת, גם אוכלים, מתי שצריך אוכלים. זה העיקר החיים שלנו? זה התכלית שלנו? חיים טובים, זה חיים של תשובה ותפילה. אז זאת אומרת, חצי שעה מההתבודדות של השעה האחרונה של השנה, לבקש משהו סליחה על כל השנה, וחצי שעה לבקש משהו תרחם עליי. תכתוב אותנו עוד לפני שחז ראש שנה. בכל הראש שנה זה הכיסופים. כולם שיזכו באמת לתמימות אמיתית, שמוע לצדיק באמת, נזכה, ואת השם, דבח, יעצון, יעצון. אדם כבר לא יכול, לא נוסע, אומר שקשה לי, לא יכול, סתם את הפה, ואתה תתחיל להגיד שזה הדרך, זה מה שצריכים לעשות? אני לא יכול, אבל אתה תתחיל להגיד שזה מה שצריכים לעשות בגלל שאתה לא יכול? למה? באמת צריכים לסוע, אבל אני לא זכיתי, בסדר, לא זכיתי, לפחות חצי נחמה. אז אולי שנה הבאה תזכה, אבל לבוא להגיד שזה הדרך, למה? למה לעקב את האמת? כמובן שחייבים לתת, רבנו אמר שצריכים לפני ראש שנה לתת על פדיון, כסף על פדיון, גם מי שנוסע לאומן, גם מי שנוסע לאומן, ועד ייתן כסף על פדיון, וזה השם חס הנה מקום זכות רבנו שנזכה, כן זה השם, השנה נעשה משברך, ונשאיר קצת שירים. טוב, שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף ודוד, צרף כרחב לאב, זכות כל הצדיקים וקדושים, זכות רבי שמעון בר יוחאי, לזצר, רבי ישראל, בן שם טוב, בן נחמן, פרגל ברסלב, משה בן יוסף, משה בן דוד, כל הצדיקים,
ואת כל הקהל הקדוש הזה, הם, מושיהם, בעליהם, ילדיהם, כל השלהם, מלא על כולם, מרחמים גדולים, שכולם נזכה, לשנה טובה מתוקה, שנת תשובה שלמה, שנת, בעזרת השם, גאולה שלמה, שיבוא משיח צדקנו, שנזכה, שבעזרת השם, נזכה כולם, שנת פנסה בכבוד, בהתאם, נחת ברווח גדול מאוד, שנת שמחה גדולה, זיווגים טובים לכל הרווקים והרווקות, שלום בית לכל הנשואים, זה השכמה לכל בנות ישראל, הריונות קלים ובריאים, לידות קלות, שמחה, ילדים טובים, וזאת השם תשובה שלמה. ובואו נשאיר קצת. אומן אומן ראש השנה, אומן אומן ראש השנה, אומן אומן ראש השנה, אומן אומן ראש השנה, אומן אומן ראש השנה. מנו מראש השנה, ומנו מראש השנה. אשרנו, אשרנו, בטוב ערכנו, שזכים להתקרב לרבנו. אשרנו, אשרנו, בטוב ערכנו, שזכים להתקרב לרבנו. ומנו מראש השנה, ומנו מראש השנה. ראש השנה, אומנו מראש השנה, אומנו מראש השנה, אומנו מראש השנה, אומנו מראש השנה. אשרנו, אשרנו, ערכנו, לכן נתקרב לרבנו. אשרנו, אשרנו, טוב ערכנו. אומנו מראש השנה, מראש השנה, אומנו מראש השנה, מראש השנה, מראש השנה, מראש השנה. אשרינו שזכינו לשמוע קלטת קדושה כזו, להתחזק באמונה, שמחה ועבודת השם, להתקרב אל בורא עולם בדרך האמת. תודה רבה לשם. אבל לא יכול להיות שנשמע דיבורים מחזקים וקדושים כאלה ונשמור אותם לעצמנו. עם ישראל כולם זקוקים לשמוע את אותם הדיבורים, ולכן חובה עלינו להפיץ מהקלטת הזו. אם כל אחד יקבל על עצמו הפצה של קלטות לקרובים אליו, לבני משפחתו, חבריו, שכניו, הקלטות הקדושות האלה בסוף יגיעו לכולם. ובעזרת השם נזכה לראות את כולם מתעוררים בתשובה. לכן, על כל אחד להיות ישר ולהבין שכולנו חייבים לדאוג לכנו עם ישראל. ובמיוחד, היום עם הניסיונות הקשים שאנו עוברים. הרי כל ישראל ערבים זה לזה. ואיך נעזור להם אם לא על ידי שנדאג שגם הם יזכו לקבל ולשמוע קלטות מעוררות כאלה? אפשר להזמין קלטות ולהפיץ. אפשר להזמין קלטות ואברכים מהישיבה יצאו להפיץ. העיקר שנזכה כולנו לקחת חלק בהפצה, ונזכה שגם לנו יהיה חלק בגאולה של עם ישראל. להזמנת קלטות יש להתקשר 052-240-696, וכן ניתן לתרום לישיבה או לעשות הוראת קבע.
ולקחת חלק בעבודה שלנו לקירוב עם ישראל לבורא עולם. בטלפון 053-372-280. אשרי מי שיזכה לקחת חלק עמנו בעבודת הקודש של ההפצה. אשרי חלקו בעולם הזה ובעולם הבא. להזמנת קלטות 052-240-696. לעשות הוראת קבע 053-372-280. פרטים והרשמה לגבי הנסיעה לרבנו הקדוש רבי נחמן מברסלב באומן 058-98-5551 058-98-5551.